חלק מ-150, אנחנו אומרים תודה. ובינתיים קשל באגף המגבים. כן, יש פה כמה חבר'ה עושים ספונג'ה באופן ככה ידני. למה לא קרבו את הכלים? שאלה שנשאלה כבר קודם. יש כזה מופ, אתה יודע, שהולך טוב עם פרקט. המופ שלהם בשלב המופ של ליד אליהו. עכשיו הביאו מגבת גם לפאפי, עכשיו פאפי גם נכנס לעבודה. כן, אולי יש מחסור בעוזרות בית בירושלים, חבר'ה. טוב, אז בואו נעבור ונראה כמה דברים שמבין הכדורסל, אה? מה היה? דרק שרף יודע שלקני וויליאמס יש עבירה שלישית. הוא נכנס לסל, אתה רואה שוויליאמס עומד על ידו ולא מתערב. בשתי עבירות הוא היה מתערב. כניסה יפה וחכמה של שרף. ואחר כך עודד קאטה שעם סיבוב מצוין כאן ועלייה עם הלוח. שוב, ברגע שוויליאמס לא נמצא מתחת לסל ואו מוטרד בשלוש עבירות, מכבי תל אביב הולכת לחדירות לסל, והנה האיש הזה חודר חזרה לפרקט. זה שיר מאוד מתאים לכדורסל. אה? עכשיו הפזמון. מה איזה רציבות יש במשטח שצריך לנגב אותה כך הרבה? נשפח שם איזה שוקו או משהו? יכול להיות שמשהו עולה שם מלמטה? אולי נשפח איזה מיץ תפוזים אולי? היו היה...